ערב מיהו לכם ידידיי, רעיי, אחיי החתולים וחבריי בני האדם. כאן זיגי פון מיהו משדר אליכם, כי בכל תוכנית גם היום נעסוק באירועים נדירים, מעוררי השראה, מרטטי ספמים ומסמרי שיער, כאלה שרק מחכים לספר לנו משהו על העולם, ואולי, אם נקשיב היטב, גם על עצמנו. אז הרכיבו אוזניות או הגבירו את הרמקול, שבו בנחת, הישענו לאחור ומזגו לעצמכם קערת חלב מתוקה, כי אנחנו מתחילים. הכל התחיל ביום רגיל למדי, בשעה רגילה למדי, במקום רגיל למדי, הגינה השכונתית. נו, אתם יודעים, בגינה הזו אפשר למצוא עצים גבוהים, שיחים סבוכים, ספסלים ישנים, נדנדות חורקניות, סולמות ארוכים ומגלשות צבעוניות. היום, כמו בכל יום, צועדת לגינה משפחה. וגם היא, כך ניכר במבט חטוף, לגמרי רגילה. משפחה של בני אדם. עם אמא? אני מזכירה לכם שהיום עושים את זה קצר. המסיבה מחר ולא הספקתי אפילו מחצית ממה שתכננתי. אלברט, אתה שומע אותי? אבא? דינקי, אני לא חירש, שומע אותך פרפקטו. אבל אני אחרי 3 ימים של אפייה רסופה ואני לא חוזר לפני שמגיעה אותו גלידה. בסדר? בסדר, אלברט, אני לא רואה את הילדה. למה היא תמיד רצה כל כך רחוק? נכון מאוד, יש גם ילדה, וקוראים לה... אלמה! איפה את, אלמה? שקט טוסט, בגללך המערב שלנו ייחשף. מצטער, קפטן, את יודעת שאני לא שולט בזה כשאני מתרגש. וזה טוסט, הכלב של אלמה והחבר הכי טוב שלה. ובזמן שאתי ואלברט מחפשים אחרי ביתם, עוד רגע והם מגיעים לשער. הם לא יודעים שהם בעצם פוסעים לתוך מלכודת מחוכמת. עכשיו, טוסט, קדימה, להסתער! מה קורה כאן? מה זה הדבר הזה, אה? בשם מסדר אבירי החלל, היכנעו! אלמה, די! אני חודפית, אלמה, מספיק, באמת! המשימה הושלמה, טוסט. אוי, אלמה, תראי את החולצה שלך. אלמה, אני מחוסה בעלים. נו באמת, מה כבר ביקשתי? כשיוצאים לגינה, אז אני מפליגה כמו פיראט עם רגל עץ. כשיוצאים לגינה, אני תכף עולה למגדל הטירה עם שריון מנצנץ. יש מגלשה שחוזרת בזמן, לפעמים אפשר לפגוש שם דינוזאור קטן. כשבא לי להיות נסיכה רדומה, הציפורים לי מצייצות מנגינה. כשיוצאים לגינה, אז אני מתחבא בשיחים ומחכה עד שעוברים חתולים. תראו איך הם רצים כשיוצאים לגינה. השלולית עם הבוץ מתחננת שפנימה אקפוץ. כשיוצאים לגינה, מיד שאני מחשקש בזנב, כולם רוצים לרגע ללטף לי את הגב. וכמעט תמיד יושב שם איש זקן בפינה, אוכלים ביחד חצי סנדוויץ' גבינה כשיוצאים לגינה. אלברט, הראש שלי עוד מתפוצץ ממשימות. אני חושבת שאני אחזור כבר עכשיו. את שומעת את זה, אתי? זה אותו גלידה! נו, אלברט, אתה מקשיב לי בכלל? כשיוצאים לגינה נלחמים ברעים. אלמה, מותק, מה רע בחברים אמיתיים? כבר רדפתי אחרי לא מעט חתולים. טוס, לא! הוא ישאיר סימנים על כל הרהיטים. בדקה לחמש אותו גלידה חונה בקצה של הגן. ויהיה לי טעים כל אולי כך. קצת נו, כסף קטן. אמא תקני לי כזה בצורה של ויפתח הגן. חטיפים. רק רציתי לצאת כדי לנשום קצת אוויר, והביתה נחזור רק שהירח יאיר. כשיוצאים לגינה, כשיוצאים לגינה, כשיוצאים לגינה, כשיוצאים לגינה. אמא, תראי אותי! אלמה, לא לטפס כל כך גבוה. לא, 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 לא לקפוץ משם!
אתן את קולטת? אלמו שלנו מחר חוגגת 8, רק לפני רגע הייתה גורה בלול. אני כל כך מקווה שאלמה מעריכה את ההשקעה הכל כך גדולה שאנחנו עושים בחגיגת יום ההולדת שלה. בטח שמעריכה, למה את אומרת ככה, אתי? היא תשמח לראות שם את כל החברים מהכיתה ולהשוויץ בהפקה המשוגעת שאמא שלה עשתה בשבילה. לא כל ילדה מקבלת יום הולדת נינג'ה ישראל. יכול להיות שהגזמתי. יכול להיות. אבל עדיין, זה מרגיש שלא משנה כמה משתדלים סביבה, כל מה שמעניין אותה זה... ראיתם? טוסט ואני עשינו אחיזת בנדל הפוכה וירדנו בסללום עד למטה מהחבלים! אלמה! אבא ואני היינו באמצע שיחה מאוד מאוד חשובה, ואת קטעת אותנו באמצע. אני עוד אחשוב על ההשלכות. אני מצטערת. האישה הזאת חסרת גבולות. למה הוא נובח שוב? מה יהיה עם הכלב הזה? בבית נובח, בגינה נובח. מה את מצפה, אתינקה, שיתחיל לדבר? מה? אבל למה לחזור? יש עוד אור. ממש מוקדם. בבית סתם נמשיך לעשות בלגן. מה שוב בלגן? אני לא יכולה יותר. אני מתחילה ללכת. כן, אלמה, אני חייב להתחיל לעבוד מחדש על הקרים פטיסייר לעוגה שנשרפה. אמא סודקת, ובוס, הביתוס. אמא, אבא, רק שנייה. הבית ממש מעבר לכביש. מחר אני כבר בת 8, שכחתם? תלכו אתם, ואני וטוסט נחזור עוד מעט. את וטוסט תחזרו. נו באמת. אבל למה לא? את המעבר חצייה מול בית הספר אני חוצה לבד. נו, בבקשה. אלמלא, את כבר ילדה גדולה. מחר יש לך יום הולדת. אז אפשר פעם אחת, בלי ויכוחים ובלי פרצופים? אבל אמא... בלי אבל! אבא? לא ספסיבלוס, אלמוש, ילדים גדולים לא מתווכחים על כל שטות קטנה. אם אני כל כך גדולה בעצם למה שלא אשאר כאן לבד? אם אני כל כך גדולה בעצם למה שלא תבטחו בי רק פעם אחת? אם אני כל כך גדולה אני ודאי כבר יכולה לחזור בעצמי הביתה, ואם אני כל כך גדולה זו בכלל לא שאלה. אוי אלמה, את יודעת שלא לזה התכוונתי. כל הזמן אתם אומרים לי שזה כבר מאוחר, חכי למחר, אני לא צריכה אף מבוגר. נמאס שכל הזמן אתם חושבים שאני לא יכולה, עדיין קטנה, בסך הכל להישאר בגינה. אם אני כבר גדולה, זו לא שאלה, בטח שאני יכולה. אתינקה, יש משהו בדבריה, את לא חושבת? אוי, די כבר. אי אפשר לרצות כל הזמן. גבולות זה דבר הכרחי. אבל גבולות נועדו כדי לפרוס אותם, לא כך? אלברט. אמא, איך את לא רואה? זו את, שמזכירה לי כל הזמן שאחריות זה חשוב. חשבי על זה שוב, על כמה עצוב לציפור בתוך כלוב. זו את, שמלמדת את כולנו שבמקום לקטר, אסור לוותר. אבל לפעמים גם בריא לשחרר. על מה זה בכלל לא העניין? לפעמים נדמה לי שלך פשוט קשה. לי? כן. לראות איך אני פורסת כנפיים ועפה. אנחנו רק מנסים להגן עליי. וזה ברור שאת רוצה שאשאר עוד קצת קטנה. מה פתאום? אז קחי קצת אוויר ותני לי לנשום אם זה ככה. אם אני כבר גדולה זו לא שאלה, בסדר, יכולה. אלמה שלנו השיגה מה שרצתה. שעה תמימה נוספת בגינה, שעה של משחק, התפלשות בבוץ והמון המון הרפתקאות ומשחקי דמיון עם החבר הכי טוב שלה, כלבה הנאמן, טוסט. גם אלברט ואתי השיגו מה שקיוו לו כל כך, ילדה עצמאית ומחונכת ושעה נטולת נביחות, נטולת צעקות וללא התחכמויות. רק שקט. שקט נדיר, יקר מפז, נעים לאוזן האחת וערב לאוזן השנייה. טוסט, עמוד כאן לידי רגע. תצמד הפעם חזק שלא יראו אותנו.
את שוב דורכת עליי, אלמה, ולמה תמיד צריך להסתתר? בואי נסתער! למד איפוק, חייל. עכשיו, שים לב. אתה מזהה את צמד הדרקונים רושפי האש? שני החתולים ליד הפח? אוי, איך בוער בי לקפוץ מעליהם ולראות אותם מזנקים מפחד! חייל, אמרתי שקט! אתה תבריח את הדרקונים! הבנת? כן, דרקונים רושפי אש לפקודתך. אוקיי, אז כשיגיעו לנקודה הרותחת, בין הפח השני משמאל לבין עץ המוצצים מימין, זה הסימן שלנו להסתער בכל הכוח, בלי לחשוב פעמיים ובלי להתמהמה. איזה כיף! דרקונים קטנים מייללים, פח שני, עץ מוצצים, רק תגידי ואני טס. תזכור, שלמות הממלכה שלנו תלויה ברגע הזה. כן, המפקדת, עכשיו או לעולם לא. היכון, אכן, זה! בשם כל הממלכות החופשיות, היכנעו! היכנעו! אוי, נפתח לי השרוך. טוסט, נפגעתי! לסגת! לתפוס מחסה מתחת המגלשה הכחולה! נסיגה! חייל! נסיגה! אוי, נגמר לי האוויר! חייל! קראתי לנסיגה, איפה אתה? נו, טוסט! אלמה, כבר מתחיל להחשיך, תחזרי הביתה מיד. אוי, לא, מה לעשות? טוסט! איפה אתה, טוסט? לרגע הסתובבתי והוא נעלם, בכל פינה חיפשתי, אין טעם, הוא לא שם. עכשיו יורד הערב ואמא כבר קוראת, אך לא אוכל לישון הלילה. בלי הנחירות שלך הכל יהיה יותר מדי שקט. ואם פשוט ליום אחד רצית לשוטט לבד, מבטיחה שלא אכעס אם רק תחזור הביתה. ההסתערות המדומיינת של טוסט הפכה למרדף נחוש אחרי שני חתולים עזובים ומסכנים. מרוב נחישות הקרב המדומיין, הוא לא שם לב שהתרחק מאוד מהגינה, ואת קריאותיה של אלמה הוא פשוט כבר לא שמע. אלמה, איפה את? איפה אני? כל כך הרבה ריחות חדשים, הכל מתבלבל לי. אלמה! לרגע הסתובבתי והיא נעלמה. שעות ניסיתי לרחח, מאיזה שביל הלכה. הבטן מקרקרת ורוח קר נושף, אך לא אוכל לישון הלילה בלי לאכול מיד את כל מה שנופל מצלחתך. אולי חשבת שזה נחמד לבדוק אם תרדמי לבד, מבטיח לך שלא אכעס אם רק אחזור הביתה. רוצה לחזור על עקבותיי אבל זה לא כל כך פשוט. חשבתי שלהישאר לבד יהיה קלי קלות, איבדתי כיוון, אני מרגיש כל כך נורא. ואמא תתפוצץ כשהיא תשמע מה שקרה. מחר המסיבה, איך לחגוג בלעדיי? חייבים להתחיל לחפש כבר עכשיו מה שבטוח אני אמצא אותך. אוי, מה זה האור הזה? מה זה הרעש הזה? זוז
שם, כלב! שמענו הרגע את הפרק הראשון מתוך אלמה וטוסט הולכים לאיבוד, פודקאסט מוזיקלי לילדים וגם לגדולים. אגב, אני אישית בכזה מתח שמתכווץ לי בגב בנקודה איומה ועושה לי כאבים משהו, אז אני חייב להבין מה קורה בהמשך. הישארו איתנו לפרק הבא.